עלמין, אני הולך לשורה 16-17, וכתוב גם בלדינו, גם בספרדית, נחמני, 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 אין שום בוטבול. השומר המקומי, הוא לא יודע כלום, הוא מוסלמי, נכון? אמר לי, תלך לבד לקהילה, ליד הבית כנסת הגדול במקנס, תגיד מי אתה. אני גדי יעקב, גר ליד בכפר חסידים ליד חיפה, יש לי משפחה ענפה מאוד ממקנס, אבל זה בוטבול. הוא מסתכל בספרים, ואומר לי שבוטבול ונחמני במרוקאית, שעוד לא ידעתי, פחל פחל. אותו דבר. אני, מה ידעתי מה זה פחל פחל? אני חוזר לבית העלמין, ואני מצלם, פחל פחל אחד, פחל פחל שתיים, פחל פחל שלוש, פחל פחל ארבע, עושה אזכרת לשמות למשפחת פחל פחל. ונסעתי ממקנס לפז, ומפז קיבלתי הזמנה לבקר את מיסי רוז'ה לוי, יועץ המלך היהודי לחקלאות, שגר בעיר שאני לא אומר אותה כמו שאתם, סיפרו. רויה. נכון, 27 קילומטר, תראו איזה אופו יש לך. אבל אני מציע למי שבא לשם לקחת את הרכבת התיירותית שנוסעת. אמרתי, לא מצאתי שום בוטבול, הכל כתוב חלפחל. אומרת לי, זה סימן שלא היית בבית המין הספרדי בחיפה. יש בוטבול שכתוב נחמני ונחמני שכתוב בוטבול. שסבתא נחמני רבה עליה השלום, לפני 550 שנה בערך, בגירוש ספרד, הם הגיעו למקנס, הטילו על משפחת נחמני לבנות את המקווה טהרה הראשונה בצפון אפריקה במקנס. והילדה נחמני ישבה ליד המקווה, וכל אחד שעבר ליד המקווה הייתה אומרת לו מילה אחת בעברית. בוטבול. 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 שמרוקאיות מבוגרות היום באות למקווה, הן אומרות, איפה הבוטבול? איפה הבלן? כל קשר לאותו בוטבול שעצרו אותו בערב פסח למשפחה שלי הוא מקרי בהחלט. כל פעם אומרים, גדי יעקב היה פעם זה סידור משהו, אחד הגיע בשם בוטבול, הוא גם ממקנס, הוא גם שען, הוא גם צורף, הוא הגיע בטיסת סכר מפולין לישראל ערב פסח עם תיק כזה של מס הכנסה, מס רכוש. אתם זוכרים את הדרגותים? אתם מכירים את האנשים שעושים שם רחבונס ככה, שהם מרחבים עליהם? הוא שם את התיק שלו במסלול הירוק, והמכשיר מצפצף. מיסטר בוטבול טו זה רד ליין, רוז', רוז', בצרפתית, רד ליין. הוא אומר, אני עיוור צבעים, יוצא משגונש. הוא רואה כלום, הוא יוצא. תפתח מה שיש לך, אני מבקש סליחה מכל אלה שסידרו פה את הבגע לך, אבל הוא מבריח לארץ, ערב פסח, אני מבקש סליחה, חמש, הוא צורף, חמש זוגות של שיניים תותבות מזהב מלא. למה אתה צריך כל כך הרבה שיניים? הוא אומר, אני דתי מאוד, יש לי סט אחד בשרי וסט אחד חלבי. עוד 10 ימים פסח, יש לי סט אחד בשרי וסט אחד חלבי. כשמה צריך את החמישי, אומר, לא תמיד יוצא לי לאכול כשר. אמיתי הכל. הייתי בתוניס, משפחה מאוד מכובדת מסיציליה. ביקשה לנסות לגדל שועית ירוקה וצהובה במצרים עבור השוק האיטלקי.
מישהו קצת שקשור למנהרת הלדינו, הם אוהבים מאוד שועית. כמו שאנחנו אוכלים את החומוס ואת הפלאפל ואת הזה, הם מאוד אוהבים שועית. ניסיתי שם לגדל משהו ולעשות, אבל לא הצלחתי. אבל בינתיים קיבלתי עבודה שם בחוות הקצינים ליד נבוריה. נבוריה זה ליד גבול לוב. וקיבלתי שם 4,000 פדן, שזה 16,000 דונם, לגדל חרשוף, ארטישוק, עבור מדינת ישראל. כל החבר'ה שיושבים פה, אז אבות אבותינו קילפו את החרשוף וגילחו אותו. האם אתה מקבל כפור נקי? תסתכלו לאחורה, Made in Egypt, זה הפרויקט שאנחנו עשינו. 16,000 דונם, זה יותר זול, אף אחד לא מדבר. יש לנו פה בכפר המון ארטישוק, יודעים לגדל ארטישוק, אבל כבר אין את הסבתות שקלפו את זה. נכון או לא, זה אין סבלו בית כנסת, אתה קונה וזה מוכן וזה קשה, אבל יפה מאוד. באותו זמן מדינת ישראל מחכה לביקור של האפיפיור שהגיע פה למגידו, וקיבלנו אישור להיות צימרים בחדרי רוח לקראת הביקור של האפיפיור. אני רשמתי לפרויקט אצל אחד שקוראים לו סעדיה מנדל, אדריכל מאוד ידוע. מי אמר כן? יפה. מי אמר צח? ססקו. לא ססקו. ססקו, יפה. איך אתה הכרת אותו? סעדיה. כן. סעדיה. דיברת אותם פעמים, הוא תכנן את יפו. נכון! בוא תוריד את האוזך שנייה, אני רחוק ממך. קום רגע, שנייה אחת. ברגע, זה מרגש אותי. מרגש אותך. אל תתבייש. כן. סיפרתי לו ביפו כמו שהוא מספר, חבל, זה יפה. מרגש אותי. סיפרתי לו שאני רוצה להיכנס לנושא הזה כי אני חקלאות מתחיל לגסוס והרגשתי יש לי פה שטחים ואני רוצה, יש לי ליד הבית הרבה אדמה והוא אמר לי שהיום צריך לעשות מלון עם רעיון, עם נושא אמרתי לו אני רוצה לשחזר עיירה יהודית מזרח אירופאית טרום שואה שזה נקרא שטייטל קצת חטפתי ממכם אתה תקני אותי, לא בעיה מלח, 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 אותו דבר, אותו דבר, כן, אבל זה אותו דבר, שתי. נכון, מי אמר? יפה. אין לה שם, הייתי צריך לתת לה אישות משפטית, קראתי לה ינקלס שטייטל, העיירה של ינקלה. שאלו אותי בוועדה, אני יודע, שמעתי, אבל אין מה לעשות, יש לי שתי בעיות פה. אחד שהערבים פה עשו את ה-Waze, אז הוא אמר לו תכתוב תלתה או 40, אז הוא כתב 34 במקום 43. אז עכשיו כשאני מזמין נגיד קטרינג לכאן, מישהו בא משפחה עם 4 ילדים, עם 8 סבא וסבתות, מזמינים 6 פיצות, מגיעים לבית אחר, אומרים זה גדי שלח לכם, והם אוכלים, אבל זה יותר עדיין. את צודקת. אני יודע, זה קשה מאוד לתקן אותם. אבל הגעתם. בקיצר, ובדחקבי, שכחתי. אני יושב לפני הוועדה הגדולה, ושואלים אותי איך הגעת? אז אני אספר לכם איך הגעתי. אנחנו, אמרתי להם, אני קראנו לכל אחד שמבוגר מאיתנו, דוד או דודה, סבא או סבתא, אדון או גברת. אתם כבר בגיל ש... בגיל שכבר, איך אומרים? שהייתם יחד איתי. זה, אנחנו, אתם זוכרים את היקים, אתם ירושלמים, לא? כן. אז בטח, היקים שבאו בעליות הקודמות והלכו עם מקל הליכה, כאילו את חיילים של פרנס יוסף. אתם זוכרים את היקים האלה? כן. מיד הליכה כזאת. קראתי לאחד, סליחה. ככה, אונקל דוד, תאום גולשמיד. גם דוד וגם שם פרטי וגם שם משפחה, יקה קשה. אם היית הולך לבני עקיב ושאל אותו, אתה יודע מה השעה? אומר, כן, אני יודע, וממשיך הלאה. לא הייתה דבר חדומה. נולדתי בליל כל נדרי. זה לא אני אשם. את הבר מצווה עשו לי בפרשת בראשית, אחרי זה. קיבלתי, אבא שלי קיבל שלישי ואני חמישי. ביום כיפור יש רק 6 עליות. בבר מצווה שלי, דוד תאו גולשמיד, הגיע...
תרזי ותרזי שטח. Yung mga kalumaan ito, ano? Yan, ito yung mga kalumaan kaldero. Bakit ah? May tali doon. Daming bahay ng kalapati oh. Yan. Mga banyera. Dinala dito yung mga kalumalumaan. Yan, nandito kami sa labas. Yung mga gamit nila noon.